בוקר טוב לכל הצופים שלנו, אני אלדד יניב, אנחנו מיד מתחילים את השידור, אין לנו זמן, אנחנו רצים, אנחנו עם טובי המומחים בישראל, שאתם לא תשמעו אותם באולפנים, כי הם משתיקים אותם, הם רופאים, הם מדענים מהשורה הראשונה בישראל, הם הופיעו בסיבוב הראשון של הקורונה קצת, היום לא ייתנו להם להופיע כי הם משמיעים קול אחר, הם התחסנו במנה הראשונה, במנה השנייה, הם מאמינים במדע, הם חושבים שהמדע הציל את האנושות במאה השנים האחרונות, אבל הם משמיעים קול אחר על התנהלות משרד הבריאות, הם משמיעים קול אחר על הסגר המטורף הזה. איך נחת עלינו סגר? סגר רביעי, שעכשיו שרון אלרועי פרייס כבר אומרת, זה לא יעזור, זה כן יעזור. התו הירוק, שרון אלרועי פרייס אומרת, זה לא יעזור. אז מה את רוצה? למה את ממליצה לעשות תו ירוק? למה את ממליצה לעשות סגר? למה אתם מדברים בשני קולות? למה אתם רודפים אחרי הלא מתחסנים? הופכים אותם לאויבים? ראש הממשלה אומר שהם יורים את התה מקלע ברחוב, את הנגיף דלטה. תשכנעו אותם, תדברו איתם, אתם יודעים בדיוק מי הם. זה בעיקר קבוצות של חרדים, וקבוצות של ערביי ישראל, וקבוצות של עולי אתיופיה צעירים, שלא מאמינים בממסד, צעירים שלא מאמינים בממסד, עולים ותיקים מברית המועצות לשעבר, תדברו איתם, אתם פוליטיקאים, אתם יודעים איך לדבר איתם, כשאתם רוצים את הקולות שלהם בקלפי, אתם לא מאיימים עליהם בטלוויזיה, אתם מדברים איתם, מגיעים לכל אחד, זה בדיוק מה שצריך לעשות, בשידור שלנו היום, גם בשבוע שעבר, יש לנו כבר מאות של שאלות, יהיו פה עוד מעט אלפי צופים, אנחנו דוברים אמת, אתם שואלים מה שאתם רוצים, בלי היסטריה, אנחנו נענה בלי היסטריה, המומחים יענו לכם בלי צנזורה, ישר ולעניין בגובה העיניים. מופיע כבר בסופר על המסך, הצ'אט שדרכו, כל מי שרוצה לשאול שאלה, אל תתביישו להגיד את שמכם, אף אחד לא רודף פה אחרי אנשים במדינת ישראל שמחפשים את האמת. אתם רואים כבר על המסך את טובי המומחים שלנו, את פרופסור איתן פרידמן, את פרופסורית שושי אלטוביה, תרימו יד, שיראו אתכם, שיזהו אתכם, את פרופסור אמנון להד שהיה פה גם בשבוע שעבר, את פרופסור צבי בנטוויץ', אני לא טועה בשם, עכשיו אמרתי את זה כמו שצריך, הוא הכי צעיר פה בחבורה, הכי רציני והכי אמיץ, שאמר מהרגע הראשון, צריך להתנהל עם הקורונה ולחיות, לא למות עם הקורונה, לא למות בסגרים, ופרופסור אשר אלחייני, טעינו בשם שלו בקרזה, ואשר הנה אנחנו מתקנים עכשיו, ואנחנו ישר רצים לשאלה הראשונה, איתי, מנהל את השידור שלנו, כל פעם יעלה את השאלה, ואנחנו נוכל לשאול אותה, אנחנו רוצים גם את מי שאל, שאלה ראשונה של רוני, האם נתקלתם בתופעות לוואי לחיסונים, אבל תתמקדו בתופעות לוואי הרציניות, מדברים הרבה על שבצים, דום לב, דברים כאלה, אני רואה את זה ברשתות, תענו בעיקר בעניין הזה, פחות עם כאבי ראש, וזה פחות מעניין. אשר, בוא תתחיל, קדימה. פרופסור אשר אלחייני. אני רופא משפחה בשדרות בנתיבות, אותי מטריד שאם אנחנו התחלנו ראשונים את החיסונים, וגם את החיסון השלישי, שלא קמה מערכת ידידותית, שאוספת אקטיבית תופעות לוואי. כי אם אתה עושה משהו שהוא חדש, המדע אומר, תאסוף גם את הסיכונים ואת הסכנות. המערכת היום בנויה... זאת אומרת, לא אוספים במדינת ישראל עד היום אחרי שנה וחצי, לא אוספים בצורה מסודרת, לא עושים שום מחקר רציני על תופעות לוואי? לא אמרתי לא אוספים, אמרתי זה לא אקטיבי וזה לא משהו שהוא קל. ויש מדינות מתוקנות שיש לך אפליקציה, שאתה כל אחד יכול לדווח על תופעת לוואי שהייתה. כמו איזה מדינות? כמו ארצות הברית למשל. ארצות הברית מפגרת. יש מדינות שאתה אומר, קיבלת, אתה יכול לקבל סמס, אתה מקבל סמס היום, היית בקניון, קיבלת אחרי דקה, מה סביבות נכון. מה הבעיה לתת לך אחרי יומיים, אחרי 3, אחרי שבוע, קיבלת חיסון לפני שבוע, נא דווח לנו אם היו לך תופעות לוואי. זה לא מצב. כל מי שנכנס אליי, אני שואל אותו, קיבלת חיסון? כן. היו לך תופעות לוואי? כן. דיווחת? לא. זאת אומרת שכן אין מחקר יסודי בעניין הזה, כי לא אוספים את המידע, איך אפשר לעשות מחקר? אם הבן מתעקש, ואם הרופא מתעקש, הוא יכול לדווח על תופעות לוואי. יש מסכים, אפשר להיכנס, לעשות את זה, להקדיש לזה, זה 5-10 דקות כל פעם בשביל לדווח על תופעות לוואי. בעומס של רופאי המשפחה, לא נראה סביר שזה מה שיקרה. אתה חושב שהייתה צריכה להיות בדיקה יותר יסודית על הטענה לגבי תופעת הלוואי של דום לב?
לא דום לב, אני חושב שכל טוב, כיוון, אני אומר, התחלנו משהו חדש, ידענו שזה משהו חדש, אושר באישור חירום, משהו שבאישור על חירום. ידי ה-FDA, נכון. אתה רוצה להיות בטוח, הרי אמרנו יש תועלות, אבל אנחנו לא יודעים מה נזקים. איך נדע מה נזקים אם אנחנו לא נעקוב אחריהם? האבסורד הוא שגם ה-FDA, גם את הקבוצת הקונטרולה, הוא אמר שזה לא מוסרי לא לחסן אותה, אז הוא חיסן אותה, אז גם אין לנו קונטרולות היום. אז יש לך, אתה חייב לאסוף, אנחנו לא עושים, וזה יש פה בשביל, ולכן כשאתה לא עושה משהו מסודר, כשאתה לא עושה משהו שהוא רסמי, אז אתה מאבד אמינות. אני חושב שאחת הצרות הכי גדולות של ניהול המשבר, זה שאין אמינות, אתה כבר לא מאמין, כי אם היו לך הכל חשוף והכל גלוי, והמערכת גלויה, ופעם בחודש משרד הבריאות מדווח בעצמו, אלה תופעות לוואי. למרות זאת אנחנו חושבים שהתועלת יותר גדולה מהנזקים, ותמשיכו להתחסן, זה היה הרבה יותר אמין, והיה פחות, כמו שאתה אומר, לא יודע אם יש מיליון, אבל לפחות חלק ממה שאמרת, זה אנשים שלא מאמינים, בעיקר אלה שבאו מברית המועצות, בעיקר אלה שתמיד לא מאמינים השלטון, גם פה לא מאמינים. ככל שאתה מקטין את השקיפות, ככל שאתה עושה דברים סודיים, מאמינים פחות. אתה מאמין פחות, והנשק הכי חזק, איתן, אני מגיע אליך. זה אמינות. פרופסור איתן פרידמן, שנייה, ניתן לאיתן להגיד גם מילה בעניין הזה, כי הוא מהרגע הראשון, אני זוכר, עוד מהסגר הראשון, ישבת באולפנים וזעקת, למה אין שקיפות בנתונים? איזה תופעות לוואי אתה יודע שיש מהחיסונים? מי שחשב שחיסונים יהיו ללא תופעות לוואי, אין תרופה ואין התערבות של התופעות לוואי, וכל השאלה היא עלות מול תועלת, מה התועלת של חיסונים לעומת מה שיהיו תופעות הלוואי. ולו היינו מדינה מסודרת כמו ארצות הברית, ששם יש שתי מערכות של איסוף מידע, אחת וולונטרית, מי שיש לו תופעת לוואי מדווח על תופעת הלוואי. מה שאשר אמר, דרך אפליקציה. ויש גם מערכת ממשלתית שאנשים שמאושפזים, הרופאים בבתי החולים מדווחים עליהם. אולי לא מערכת מושלמת. ואצלנו אין את זה אחרי שנה וחצי. אצלנו אין את זה מאז תחילת החיסונים. אני אתן לך דוגמה למשהו שאנחנו ראינו כאן במרפאה של נשים נשאיות, נשים שהן בסיכון מאוד גבוה לחלות בסרטן של השד, אחרי שקיבלו זריקה, באותו אזור התפתחו אצלהם תפיחות של קשרי הלימפה. ובגלל הרגישות שלנו, בגלל שאנשים האלה נמצאות בסיכון מאוד גבוה לחלות בסרטן של השד, חלק מהאנשים האלה חשדנו שמדובר בסרטן ועשינו להם ביופסיה. מסתבר שזו תופעת לוואי מאוד שכיחה, התנפחות אסימפטומטית של קשרי הלימפה, שלולא היינו עושים להם MRI, ממוגרפיה או אולטרסאונד, לא היינו עולים על זה. זה משהו שניתן היה למנוע ביופסיות מהאנשים האלה. רק כדוגמה קלה וקונקרטית, ואני חושב שהצורך ליצור שקיפות, והצורך שוב לעודד את אותם אנשים שאינם מאמינים לרשויות, לו הייתה שקיפות מוחלטת, שיעור האנשים שמתנגדים לחיסון המקורי הייתה יורדת. זו רק דעתי. מה העמדה שלך, או מה אתה יודע על הטענות שזה גורם גם לדום לב, בחלק קטן מהמקרים, אבל זה גורם? קשה לי לחוות דעה מהנתונים שיש מארצות הברית, לא מישראל. הנתונים האלה אינם מראים על עלייה משמעותית בדום לב, לעומת מיוקרדיטיס או פריקרדיטיס, דלקת של שריר הלב ושל הקרום שעוטף את הלב, ששם אכן ישנה עלייה. ישנו מחקר שהתפרסם של פרופסור בצעירים, ויש מחקר עכשיו מארצות הברית שהתפרסם בשבוע שעבר. השיעור הוא שיעור נמוך, אבל קיים, וצריכים לדעת את זה, ולכל מי שמקבל חיסון הוא צריך לדעת, אלה הסיכונים שלי. זה חלק מהשקיפות וההתנהלות האתית המקובלת. פרופסור שושי אלטוביה, אני רוצה להגיע אלייך עם השאלה הזאת. אין מחקר, אנחנו כבר מבינים שאין שום מחקר מסודר ואיסוף נתונים בישראל על תופעות לוואי. מה את יודעת על תופעות לוואי בקשר למנה הראשונה, השנייה, ואולי השלישית? תראה, קודם כל, אני לא יודעת אם פרופסור רצף במפגש הקודם מתייחס לעניין הזה, אבל הוא כן עשה... פרופסור רצף לוי. כן, פרופסור רצף לוי. התייחס לעניין הזה במפגש הקודם, אבל הוא כן אסף נתונים שהוא קיבל ממגן דוד אדום, לגבי תדירות, קריאות, של דום לב והתקפי לב. וישר תקפו אותו שהנתונים לא נכונים, שזה פייק ניוז, שזה לא אמיתי, מגן דוד אמר שאין לו נתונים כאלה.
טוב, אז למגן דוד יש נתונים כאלה, והם גם ממשיכים להזרים לו את הנתונים האלה, והתמונה לא נראית כל כך חיובית. עכשיו, מה שצריך לעשות זה בעצם לבדוק... בקשר לדום לב, בקשר לדום לב והתקפי לב, וזה גם נכון לא רק לגברים, זה נכון גם לנשים. אני לא רוצה לייצג אותו, כי הוא עבד על המספרים האלה, אבל אני כן רוצה, קודם כל אי אפשר להתעלם מזה, צריך לבדוק את הנתונים האלה, ואם המעשה, ובעצם המעשה הנכון לעשות היה ללכת אחורה לכל האנשים האלה במד"א, וזה לא בלתי אפשרי. וכשאת אומרת צריך לעשות את זה, מי צריך לעשות את זה? משרד הבריאות? משרד הבריאות צריך לעשות את זה, מי יעשה את זה? משרד הבריאות צריך לעשות את זה, ללכת אחורה, ולחזור לכל האנשים האלה, ולבדוק מה מצבם, מה היה מצבם, באיזה מועד זה היה, באיזה סמיכות זה היה לחיסון. אנחנו לא נדע כלום אם לא נבדוק את העניינים האלה. עכשיו גם העניין הזה של איסוף מידע, קראתי הבוקר או אתמול, אני כבר לא זוכרת, על איסוף מידע אחרי החיסון השלישי. אז מתקשרים לאנשים ושואלים איך הרגשת. עכשיו, הסיכום בסוף, אוקיי, היה לי חום, כאב לי זה, עשה לי זה, בסדר, אבל אנחנו בעצם מדברים על דברים, אנחנו צריכים בעצם לעלות ולמפות דברים שהם הרבה יותר קשים מאשר היה לי חום, הרגשתי רע, הייתי במיטה יומיים. עכשיו, יש איזשהו נימוק בסוף, שהוא, אני לא מבינה אותו, הוא כתוב, יכול להיות שלא הגענו לאנשים שעדיין לא מרגישים טוב. זאת אומרת, האיסוף הזה צריך להיות הרבה יותר מדויק, והרבה יותר מסודר, ומתוך כוונה, באמת לגלות, האם יש תופעות לוואי קשות שהולכות יחד... איך את מתייחסת לעובדה שפוליטיקאים יושבים בדיון ממשלה, פוליטיקאים יושבים בדיון, איך את מתייחסת לעובדה כמדענית, כפרופסורית, שחוקרת את הדברים האלה, איך את מתייחסת לעובדה שכבר נשמעים קולות בקבינט הקורונה, אגב בניגוד למשרד הבריאות, שצריך להתחיל לחסן במנה שלישית גם מגיל 40, שבכלל לא בדקו את תופעות הלוואי? זו שאלה קשה, זו שאלה טובה וזו שאלה קשה. זאת אומרת, אני יכולה להבין שרוצים לחסן, תראה, החיסון השלישי, בעצם עדיין המשמעות שלו לא נבדקה. ההוראה לאמריקאים היא, אל תתחסנו בחיסון שלישי עד שה-NIH, שזה מכוני הבריאות הלאומיים, ה-CDC, שזה הבקרה, מרכז הבקרה למחלות, וה-FDA לא סיימו את המחקר שלהם לבדוק את ההשלכות של החיסון השלישי. זו ההוראה לאמריקאים. אז עכשיו אצלנו כן התחלנו לחסן אנשים שהם בגילאים מבוגרים ושהם אוכלוסיות סיכון. אז בואו נבדוק מה בעצם יש לנו עם החיסון השלישי. אנחנו יודעים שהחיסון היום לא מגן מפני הדבקה כנגד הדלתא. האם, אבל הוא מגן המנה הראשונה והשנייה. המנה הראשונה והשנייה, אבל הוא מגן כנגד מחלה קשה וזה מעולה. האם החיסון השלישי ימנע הדבקה כנגד הדלתא? זו שאלה שאין עליה תשובה. האם אנחנו מחסנים את כל האוכלוסייה עכשיו ואנחנו בעצם לא יודעים, האם הוא עכשיו יעלה את התנגודת כנגד הדבקה. עכשיו, סביר שהוא יעלה את רמת הנוגדנים אצל אנשים שהם בריאים, ויכול להיות שבסבירות גבוהה בכלל לא היו צריכים את החיסון השלישי. מה שכן אני יכולה להגיד... אבל כשמחסנים אנשים בני 60, אז זה ברור שהרבה מהם הם עם מחלות רקע, זה גילאים של מחלות רקע. בסדר, אוקיי, אז אנחנו אומרים שיכול להיות שאת האנשים האלה, אולי כן, תראה, קודם כל בינתיים זה בחירה חופשית. זאת אומרת, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה לגבי החיסון, אנשים יבחרו להתחסן או לא להתחסן, לפי רצונם. זה לא בחירה חופשית, את אומרת בצדק שזו בחירה חופשית, אבל זה לא מה שהאזרחים רואים בטלוויזיה, כי הפוליטיקאים צורכים עליהם ומאיימים עליהם, והם אומרים להם שמי שלא מתחסן, מסכן אנשים אחרים, מרסס עליהם בנשק אוטומטי. זה מה שאומרים, לכן יש פה לחץ חברתי עצום. הם לא אומרים את זה על החיסון השלישי, הם אומרים את זה על החיסון הראשון והשני. על החיסון השלישי עדיין אין כפייה. עדיין, על החיסון השלישי עדיין לא כופים עלינו להתחסן בחיסון שלישי. עכשיו, כמו שאמרתי, אנחנו לא יודעים אם החיסון השלישי ימנע הדבקה של הדלתא. הוא כנראה יעלה רמת נוגדנים. האם הנוגדנים האלה, זאת אומרת, אני יכולה להיכנס לזה יותר מאוחר, לגבי האיכות של נוגדנים. אז חכי, אני אעבור רגע לצבי. פרופסור צבי בנטוביץ',
אתה, אני חושב, מהראשונים, אמרת האמת, מה שאנחנו יודעים היום, זה וירוס שצריך לחיות איתו, ונחיה איתו שנים ארוכות, הוא יעלה וירד, ייעלם ויחזור. איך אתה מתייחס לעובדה, כוותיק האנשים פה, שעד היום למשרד הבריאות אין שום מחקר על תופעות הלוואי של המנה הראשונה והשנייה? אני רוצה לענות בתשובה אחרת, שרציתי שתשאל אותי. אני חושב שמה שמפריע לי מאוד, זה שאין מידע על התגובה הקונבנציונלית לחיסונים, ואין מעקב אחרי זה, ואנחנו לא יודעים. תסביר את זה במילים פשוטות שהצופים שלנו יבינו. הדבר הכי מרשים והחיובי, והוא מאוד משמעותי במסר לאוכלוסייה, שהחיסון, זה שאנחנו כולנו קיבלנו, הוא באמת ובתמים game changer, מהבחינה של ההגנה מפני תחלואה ותמותה, וזהו בעצם המטרה הכי משמעותית שרצינו, לא ידענו שנגיע לזה, ושאכן הגענו לזה. עכשיו, מה עומד מאחורי זה? ועכשיו אני מדבר בתור אימונולוג. ברור כבר שזה לא מגן מפני הדבקה שלך, ואתה גם לא מונע את המחוסן להדביק אחרים. זה לא ברור, אתה אומר את זה כאימונולוג, הפוליטיקאים אומרים הפוך לחלוטין. רגע, אבל יחד עם זה, אני אמרתי קודם, הוא מגן מפני מחלה קשה. עכשיו, האינטרפרטציה שחסר לה הוכחה מספיק משכנעת מדעית, אבל אני מאמין בה בהחלט, שאכן הנוגדנים יורדים, כמו שהם יורדים אחרי חיסונים רבים, ואז הנוגדנים הם אלה ששומרים על הכניסה של הנגיף, ולכן הם לא מונעים את ההדבקה. והאבל הוא מאוד משמעותי. החסינות התאית שאתה מעורר בכל חיסון מוצלח, יש לה גם זיכרון חיסוני, ולכן מה שאנחנו רואים, שנשמרת הגנה מפני מחלה קשה, ומפני תמותה, לפי האינטרפרטציה הסבירה שלי, זה ביטוי של החיסוניות התאים. אבל כאן באה התשובה בסופו של דבר לשאלה שלך. מה שחסר, היה מאוד עוזר לנו בתמונה הכוללת, לא היה מעקב מסודר, ובוודאי לא ניתנה אינפורמציה, לא על מה לפני ואחרי, מבחינת התגובה החיסונית, הן של הנוגדנים, והן התגובה התאית. אם אני לסיים את זה, משרד הבריאות אכן נדרש לעשות את זה גם בקנה מידה קטן, ובוודאי אם הוא דורש את החיסון השלישי. זאת אומרת, הוא היה חייב לבצע את המחקר הזה לפני שהוא דורש את המנה השלישית. ולפחות היה צריך לעשות את זה בליווי של הדרישה. הבנתי. פרופסור אמנון להד, אני רוצה להגיע איתך לילדים. רגע, לפני שאני עובר לשאלה לאמנון להד, אני רוצה גם בעניין הזה שהוא יענה עם תופעות הלוואי לילדים, הוא מטפל בילדים, תופעות הלוואי לילדים, כי גם בימים האלה לוחצים על בני 12 להתחסן, בכל מקום, ראינו את ראש הממשלה יושב עם משפיעני טיק טוק, וללחוץ על ילדים להתחסן. מה אנחנו יודעים על תופעות לוואי אצל ילדים? שבעצם רק עכשיו מקבלים את המנה הראשונה והשנייה. מה שאני רואה כרופא מטפל, לא ייתן לנו שום אינפורמציה. כ-400 ילדים שאני מטפל בהם מתוך כלל האוכלוסייה, כי אני רופא משפחה, לא נותנת מספיק מידע על תופעות נדירות, שהן אלה שמעניינות אותנו. מה אנחנו יודעים מהעולם? כן, במיוחד שמתוך ה-400, רק חלק קטן הם בגיל שהיה צריך להתחסן, וגם הם, רק חלק, לא כולם התחסנו. אני כן ראיתי את התופעות הרגילות של כאבי שרירים, חולשה, עייפות, ומקרה אחד שהיה גם חום שחלף. לא, אם זה היו כלל התופעות, זה לא היה מטריד אותי. אז אפשר לחיות עם זה.
מה אנחנו יודעים מהעולם? עכשיו, מה שאנחנו יודעים מהעולם, בעיקר אגב, החלק הגדול ביותר זה מה שאנחנו יודעים דווקא מישראל, אותה ועדה של פרופסור דרור מבורך, שאליה התייחסת. אנחנו יודעים שקיים סיכון מוגבר לתופעות לוואי, העיקרית שמדווח... אצל ילדים? קיים סיכון מוגבר לתופעות לוואי אצל ילדים במנה הראשונה והשנייה של החיסון. מדובר בעיקר על המיופריקרדיסיס, דלקת של שריר הלב, שאגב קיימת בהרבה מחלות ויראליות אחרות, זה לא ייחודי... לחיסון הזה. זה לא דווח בחיסונים אחרים, זה דווח במחלות אחרות, פה זה מדווח סביב חיסון. כאשר... שאצל ילדים אתה אומר זה מוגבר, זה סיכון מוגבר. תראה, רוב המידע שלנו... שאתם יודעים איזה גילאים? רוב המידע שיש לנו על הנושא הזה זה צעירים. אנחנו ראינו שזה כמעט לא מדווח באנשים מבוגרים, מתחת לגיל 30 זה מדווח יותר, כאשר אם חותכים את זה מתחת גיל 24 ועד גיל 16, שזה היו הגילאים שכן ניתנו חיסונים ברחבי העולם ובארץ עוד קודם, רואים עלייה בדיווח, זה הנחה שזה יעלה גם בילדים. אבל שוב, אני רוצה להדגיש דבר אחר, היציאה כנגד או לא כנגד, אלא בהסתייגות מהחיסון בילדים, נובעת יותר מהשאלה אם הילדים זקוקים לחיסון מאשר מתופעות לוואי. נכון שאם הוא היה נקי מכל תופעת לוואי, מה שלא נוצרה התרופה הנקייה מכל תופעת לוואי, אז היה יותר קל להגיד אין בעיה. אבל אנחנו מניחים בכל חיסון שתהיינה תופעות לוואי, והשאלה אם הילדים בגילאים האלה זקוקים לחיסון. הילדים האלה לא מתאשפזים או כמעט לא מתאשפזים, היו מקרי מוות בודדים בארץ ובעולם, בישראל כל מקרי המוות בילדים היו בילדים שהיו להם מחלות רקע מאוד קשות שבין כה וכה היינו מחסנים אותם עם או בלי חיסון. אולי טוב שהחיסון מצוי על המדף כי אז אין בעיה רגולטורית בלרשום אותו, אבל היינו בוחרים לתת את זה להם. באיזה מדינות ממליצים לא לחסן ילדים? אז כרגע יש מדינות בודדות שכן מאפשרות חיסון ילדים, כרגע המובילות זה אנחנו בארצות הברית, ולא בכל הסטייט של ארצות הברית. אנחנו במידה מסוימת הולכים אחרי, פה עוד יש דאטה, ניסוי קטן, שהייתי מעדיף לראות יותר מעקב אחריו. אבל שוב, להדגיש, המאוד חשוב, בצד אחד, כמעט ואין תחלואה אמיתית של ילדים משמעותית, ובצד שני, למרות שנראה עלייה בסימן של מחלות בילדים בעקבות החיסון, גם היא לא ענקית. זה לא, בוא לא נצטרף למכחישי חיסונים שאומרים, אנחנו הורגים... חס וחלילה, אנחנו לא מכחישים ואנחנו מאמינים במדע, אבל זה בחירה אישית של כל אחד. זה לחלוטין בחירה אישית. אגב, אני חושב שעיקר הבחירה כרגע נובעת ניסיון שנובע מרגולציה להחזיר את הילדים לחיים נורמליים. כאשר מאיימים עלינו ילדים לא מחוסנים, לא יוכלו להיכנס למופעים, ילדים לא מחוסנים אולי לא יוכלו להגיע בהמשך לבית ספר, ודברים דומים לזה מפעילים לחץ שלדעתי הוא בלתי הוגן. נכון, טוב, תכף נגיע לזה, תכף נגיע, יש שאלה בעניין הזה. תכף נגיע לזה. איתי, תעלה עוד שאלה, רק תגיד לי באוזן, מי שאל? מינה, שאלה של מינה, זו שאלה שאני שמעתי אותה, שדי משתיקים אותה באולפנים, שאלה שאומרת, לפני שלוקחים את המנה השלישית, האם לא היה ראוי לעשות בדיקות סרולוגיות לאנשים, לפני שנותנים להם מנה שלישית, שיש תופעות לוואי, אמרנו אין תרופה בלי תופעות לוואי. איתן, תענה ראשון, פרופסור איתן פרידמן. אני לא בטוח שאני הדמות לענות עליה. זה לבנטוויץ' שאני מעדיף. בנטוויץ', קדימה. יאללה, לך על זה, צבי. יאללה, צבי בנטוויץ', קדימה. התשובה שלי היא חד משמעית. היה צריך לעשות את זה, זה בהחלט היה מועיל משתי סיבות. קודם כל, אין לנו מושג לווריאציה בין האנשים, וכן, לקורלציה בין ההגנה ובין יעילות של החיסון. ולכן זו בדיקה יחסית פשוטה וזולה, היה ראוי, ובוודאי אם אתה עושה את זה באוכלוסייה מצומצמת, כפי שזה עכשיו
גילאי 60 פלוס, לא הייתי מאסס אפילו, מוציאים מיליונים על בדיקות מיותרות, אז הבדיקה הזאת בטוח שהיה צריך לעשות. אז זאת אומרת שהיה צריך לעשות בדיקה סרולוגית לפני שנותנים את המנה השלישית, כי לא כולם צריכים את זה כמו עדר, זה מה שאתה אומר. אני רוצה להוסיף משהו. אשר, קדימה. אני קורא לזה... פרופסור אשר אלחייני. Catch 22, ניקוד 22, לא יודע, הדור החדש לא מכיר את הסיפור הזה. מכיר. יש פה איזה מלכוד. הנימוק בצורך בחיסון שלישי, הוא כי יש ירידה של רמת נוגדנים. זה הנימוק הרסמי. ולכן חייבים לתת בוסט, משהו שיעיר עוד פעם את המערכת החיסונית ושיהיו יותר נוגדנים. אז אתה אומר, טוב, אז אני רוצה לבדוק רמת נוגדנים. אני רוצה לבדוק, אתה יודע מה, לא לכולם, רק למי שמתלבט. אני מתלבט אם אני רוצה לעשות חיסון שלישי, תנו לי בבקשה לבדוק רמת נוגדנים. התשובה הרסמית בקופות, המחשב קודם כל לא מאפשר לך לתת בדיקה כזאת, כי אין קשר בין רמת הנוגדנים לרמת החיסוניות. אז אני עכשיו לא מצליח להבין, אם אין קשר בין רמת החיסוניות לרמת נוגדנים, אז למה צריך לתת בוסט? ואם יש קשר, אז למה אתם נוגדנים לבדוק? ואתה לא יוצא מהלופ הזה. מה אתה ממליץ? אני הייתי ממליץ לעשות רמת נוגדנים. עכשיו, הייתי ממליץ לעשות רמת חיסוניות של תאי T, אבל בוא נגיד, זו בדיקה יותר יקרה, יותר מסובכת, אז לפחות רמת נוגדנים, ומי שלא ירדה לו רמת הנוגדנים, למה לתת לו עוד פעם בוסט? בטח לא באנשים שבסיכון, בטח באנשים שפיתחו תופעות לוואי עם החיסון הראשון והשני, לפחות לאלה לאפשר לעשות רמת נוגדנים, לפני שאנחנו נותנים בוסט, ולא מאפשרים, המערכת לא מאפשרת לעשות את זה. אני רוצה רק להוסיף כחיזוק לעניין הזה. בחיסונים אחרים, הדוגמה הקלאסית היא חיסון נגד הפטיטיס. אתה בודק רמת נוגדנים, כדי לדעת אם אתה רוצה... חיסון נגד מה? תחזור על ה... צהבת. חיסון מקובל נגד צהבת, וזה ממש בן אדם שנכנס למערכת הבריאות, צריך לראות אם הוא מחוסן, ואם הוא לא מחוסן צריך לחסן אותו. מה מביא אותך לחסן או לא לחסן? רמת נוגדנים. זה לא צריך להמציא איזה גלגל. זאת אומרת, הבדיקה הזאת עושים לפני צהבת, לפני שממליצים על חיסון, על בוסט נוסף בצהבת. נכון מאוד. אוקיי, שאלה הבאה איתי, אלא אם כן מישהו מכם רוצה להגיד לעניין הזה. אמנון, קדימה. אני חושב שבמידה מסוימת ההוראות בצורה שניתנת היום איבדו את השיקול דעת הקליני. תסביר. אני אסביר, הם הפכו כמעט לדת. אני יושב על רשת מאוד גדולה של רופאי ירושלים, רופאי קהילה ירושלים, אני לא יודע בדיוק, יש שם מעל ל-300 משתתפים, ורוב השאלות שיושבות שם הן שאלות בנושא קורונה חיסונים. שואל אחד הרופאים, יש לי מטופל בן 58 שאשתו היא מושתלת כליה, האם לחסן אותו? התשובה שהוא מקבל אוטומטית לא, הוא לא בתוך הגילאים, הוא מתחת לגיל 60 בשום פנים ואופן לא. אני הייתי מחסן אותו חיסון שלישי, ללא קצה של ספק, כי פה הסיכון גדול יותר. מצד שני, מי שרופאה אחרת שואלת, יש לי אישה בת 63 שמשום מה עשתה פרטי אומנם נוגדנים, מת הנוגדנים אומנם הכללית לקורונה ולא הספציפית הקילר, אבל הייתה מאוד גבוהה, מאוד גבוהה, זה פי 16 מהאפר לימיט שמוגדר כחיסון. בחיסון השני היה לה תופעות לוואי קצת יותר קשות, לא מסוכנות אבל יותר קשות. שואלת אם להתחסן, התשובה שאנחנו מקבלים חייבת להתחסן עם מעל... ממי אתם מקבלים? ממשרד הבריאות? לא, מתוך המערכת שלנו. עכשיו זה גורם לי לצחוק, הראשון ודאי שהייתי מחסן, בשני הייתי לוקח אותה הצידה ואומר לה, הוראות משרד הבריאות זה לחסן, אני ממליץ לך עוד להמתין. כאשר צריך עוד לזכור מעבר לזה, שגם אם מסתכלים על הנתונים שעל פיהם החליטו לא על בסיס ניסוי, אלא על בסיס היגיון בריא, להכניס את החיסון השלישי, שזה הנתונים של פרופסור גילי רהב, אז זה נכון שכמות הנוגדנים הולכת ויורדת, אבל הקפיצה הגדולה או הירידה הגדולה היא מעל גיל 70, למה נקבע דווקא גיל 60? אם היו אומרים, היו בוחרים והיו אומרים, מעל גיל 70 כמעט תמיד,
מתחת לגיל 60 לשיקול דעתו של המטופל והרופא המטפל שלו בשילוב, הייתי אומר, אין לנו נתונים, אבל יש היגיון, לפעמים צריך לקבל החלטות לפי היגיון. במקרה הזה, הפכו את זה לדת, ובעצם יתרו את כל עולם הרפואה. אז בואו נוציא את הרופאים מתוך הסבב, וניתן לבוטים של משרד הבריאות. או לפוליטיקאים, לתת דיאגנוזות, בדיוק. פרופסור שושי אלטוביה, ששמעתי אותך מעניינת ככה בקול. כן, אני רוצה גם להתייחס לנקודה הזאת, כי העניין הזה של ההפיכה לדת, זו נקודה מאוד חשובה, והיא שלטת בחיינו עכשיו בצורה דרמטית. הייתה לי שיחה עם חבר חוקר אימונולוג. דת החיסונים, על זה את מדברת. דת לא יודעת, כולל הכל. ובשיחה הזאת, בסוף השיחה הוא אומר לי, תראי, אנחנו כבר שנתיים בעצם מנסים להוכיח את מה שנמצא בטקסטבוק כבר שנים. זאת אומרת, אנחנו בעצם מנסים להמציא את הגלגל מחדש. זה כאילו שנחתנו על כדור הארץ, והוא שטוח לגמרי, ולא למדנו שום דבר. והתחושה הזאת זו תחושה שהיא מאוד קשה, והיא יוצרת המון בלבול, והיא מעלה את רמת החרדה, והיא פוגעת בפרט, והיא פוגעת בחברה, והיא פוגעת בדמוקרטיה. לא שומעים אותך. רגע, שנייה, לא שומעים אותך, שנייה, זה חשוב מאוד מאוד מה שאת אומרת, אז רגע, בוא נראה ששומעים אותך. רגע. אין לנו ממה להסיק. שושי, תחזרי על המשפט האחרון כינותק, שאמרת זה פוגע, הדת הזאת פוגעת בדמוקרטיה, תמשיכי. הדת הזאת פוגעת, אני אתחיל מההתחלה, היא פוגעת בפרט, והיא פוגעת בחברה, והיא פוגעת בדמוקרטיה, והיא פוגעת במדע, היא פוגעת ברפואה, זאת אומרת, אנחנו נשלם מחיר, כי היא מערערת על כל היסודות שלמדנו, זה כמו שאמרנו, כל מה שלמדנו במדע, כל מה שלמדנו בווירולוגיה, תפרטי את זה שאנשים יבינו, איך מקבלים החלטות על חיסונים, אנשים לא רופאים. אני אגיד לך איך מקבלים החלטות, וזה עוד משהו שאני חושבת שמאוד חשוב להעביר בשידור הזה. אחד זה שקיפות. זאת אומרת, אנשים שנמצאים, כל הוועדות של הצט"ם, שזה הצוות לטיפול במגפות, וועדת חיסונים, ישנם שם יחד 60 איש, לא יודעת, שהם מייעצים לממשלה. שהם מייעצים לממשלה, מאוד מכבדת את כולם, לא יודעת מה מקצועם ומה מומחיותם. אני מבקשת, ואני חושבת שכל אזרח במדינה צריך לבקש, שהשידורים האלה יהיו פתוחים בשקיפות מלאה בשידור ישיר. אני יודעת מה קורה בישיבות כאשר השידור מוקלט. זה אנשים לוקחים אחריות, הם מדברים בשום שכל, הם מחליטים החלטות שהן סבירות. זה דבר אחד שצריך לעשות. הדבר השני, שאולי הוא לא קשור כרגע לנושא הדת, זה העניין של היועצים. אנחנו צריכים להתחדש ביועצים, זאת אומרת, אנחנו משתמשים באותם יועצים כבר די הרבה זמן. אני מאוד מעריכה את שנה וחצי. טעו לא טעו, אני לא מדברת על זה, אני מאוד מעריכה את כל הגרפים והפרדיקציות, אני חושבת שהאומה הזאת ראתה הרבה יותר מדי גרפים ואחוזים, והם צריכים עכשיו, בעת הזאת, יועצים שהם אמונים על כל התחומים בבריאות הציבור, שיכולים להסתכל בצורה גלובלית ולהגיד, זה כמו שאמנון אמר, צריך להפעיל שיקול דעת, כן לחסן, לא לחסן, מאיזה גיל לחסן, בשביל זה צריך רקע מדעי, צריך לדבר עם המדע, צריך לדבר עם הרפואה, צריך להתייחס לנתונים, אי אפשר להחליט באופן גורף, מגיל 60 נחסן, אי אפשר להחליט באופן גורף, בעוד שבועיים נחסן מגיל 40, איזה אחריות לוקחים כאן, זה פשוט לא הגיוני, צריך לדבר עם המדע, צריך להסתכל על הנתונים, ורק אז מה שרצית להגיד משהו. כן, אני רוצה להוסיף, אני מאוד מזדהה עם מה ששושי אמרה, ואני אומר שפה המצאנו מדע חדש. תסביר. רפואה חדשה. תסביר, שאנשים יבינו. אני גם מסביר, אני אתחיל מזה שרפואה היא מדע, ורפואה תמיד, בטח גם ברפואה ביהדות, תמיד גדלה על ויכוחים. תמיד גדלה על שמיעת דעות שונות. גם אם היית בטוח בהבחנה, היית עושה הבחנה מבדלת ושואל למה לא זה. אם אתה אומר מיגרנה, למה לא גידול? אם יש גידול, למה לא משהו אחר? תמיד אנחנו עושים מה שנקרא... ה-second opinion, אתה לא תספק. second opinion, third opinion, staff meeting, אתה עושה צוות. ובצוות אתה אומר, תגיד לי איפכא מסתברא. ופה אנחנו המצאנו איזשהו מדע חדש, שיש רק דעה אחת, אסור לשמוע דעה אחרת. כשאני משמיע דעה, אז אומרים לי, אני רוצח קשישים.
שמכחיש לי קורונה, זה הדרך. עכשיו, למה אחד כמוני מבוגר, כבר עבר הרבה בחיים, למה מצטרף למאבק? אין לי מה לעשות, בפנסיה, אני יכול לטפל בנכדים, אני בוגר יום כיפור, אני כבר עברתי את זה, אני ראיתי מה זה כשנתפסים בקונספציה אחת, זה יכול לגמור מדינה, כמעט איבדנו את המדינה, בגלל שהתפסנו קונספציה אחת, ומי שהעיז להביע דעה אחרת, ואתם ראיתם את זה בסדרה על החרמון, החייל שהביע דעה אחרת, כי הוא ראה משהו אחר, הוא ראה נתונים, הוא ראה תופעות לוואי, הוא ראה את הסורים, נתנו לו מכות, רק שישתוק. ואתה אומר כפרופסור ורופא, לא נותנים להשמיע דעות אחרות, לא באולפנים וגם לא בצוותים. אנחנו יודעים, זה שאנחנו מופיעים אצלך עכשיו, ולא בממשלה, ולא בקבינט, ולא בערוצים הראשיים, זה אומר שלא נותנים, וכשאתה נותן, תראה את הכתבה בערוץ 12, כל החברים הדואגים התקשרו אליהם, מה קרה לך? נהיית מכחיש קורונה, מתנגד חיסוני, קונספירטור? אמרתי לא, רק איבדתי דעה אחרת, אתם מכירים אותי כבר הרבה שנים. אלדד, כן איתן, שמעתי. אני רוצה להגיד עוד משהו, לגבי השקיפות בנתונים, אני חושב שזה הולך אחורה עוד הרבה קודם. תסביר מה זה נקרא שקיפות בנתונים ולמה זה כל כך חשוב. שקיפות בנתונים, אני אתן לך דוגמאות קונקרטיות. אני לא מבין למה דיוני קבינט הקורונה מושתקים ל-30 שנה. אני רוצה לדעת מה נאמר, מי עשה, מי החליט לפני שנה, או קצת יותר משנה, לקנות 10 טון של הידרוקסיכלורוקווין. מה זה? הידרוקסיכלורוקווין היא תרופה מצוינת כנגד מלאריה, ובעקבות התבטאויות של מי שהיה אז נשיא ארצות הברית, טראמפ, ישראל רכשה 10 טון של הידרוקסיכלורוקווין, באותו שבוע שארגון הבריאות העולמי נאמר, אין לדבר הזה שום ערך. חודש לפני כן קנינו 900,000 מנות של תרופות שיעילות כנגד איידס, באותו שבוע שהתפרסם שהמשלב הספציפי הזה לא יעיל כנגד המחלה הזאת. זה שתי דוגמאות ספציפיות. ומכשירי הנשמה. עזוב רגע מכשירי הנשמה. הדוגמה השנייה לחוסר השקיפות היא העובדה שאני לא יודע למה מסתירים מאיתנו את העובדות ואת הנתונים בישראל. לאמור, למה ההגדרה של מי שחולה קשה בישראל שונה מההגדרות של ארגון הבריאות העולמי. תסביר את הנקודה הזאת, כי הרבה אנשים לא מבינים את זה. תסביר את זה. שנייה, צבי, תן לי לסיים. תסביר את זה. ארגון הבריאות העולמי מגדיר חולה קשה כמי שקצב הנשימות שלו יותר מ-30 בדקה לאנשים מבוגרים, ואנשים שהסטורציה, ריכוז החמצן בנשימה באוויר חדר הוא מתחת ל-90%. בישראל ההגדרה היא מתחת ל-94%. למה? ההבדל, אני לא יודע. מה ההבדל הזה עושה? ההבדל הזה עושה שכל מי שמעשן, ואוי ואבוי למי שמעשן, אבל 23% מאזרחי מדינת ישראל המבוגרים מעשנים, מכל מי שמעשן קופסה ליום במשך 20 שנה, זה רוב אלה שמעשנים, הסטורציה הבסיסית שלו היא מתחת ל-94%, זאת אומרת, by definition, הוא כבר מוגדר כחולה קשה. זאת אומרת שמה שאתה אומר, הדרך שבה משרד הבריאות קובע מי חולה קשה, הוא מנתח בעצם את המספר של החולים הקשים. ועדות נוספת לכך היא העובדה שזאת המחלה היחידה ברפואה שאני מכיר, שמספר החולים קשה עולה על מספר החולים קל, ובינונים אין בכלל. זאת אומרת, יש כאן איזושהי הגדרה לא נאותה, ואם אנחנו גוזרים את המדיניות של הממשלה לגבי סגר כן או לא, ממספר החולים קשה, זוהי נקודה קריטית. צבי, רצית להגיד משהו בנקודה הזאת. כדי לא לחזור על מה שאחרים אמרו, אני הייתי... לא, תחזור ותחזק, זה חשוב. לא, אבל אני מסכים עם כל מה שנאמר, אני רק חושב שאנחנו היום במציאות אולי חדשה, צריך לקרוא את זה נכון, אנחנו נפגשנו גם עם הורוביץ, ונפגשנו גם עם שר הבריאות, ואני חושב שיש אוזן קשבת, וצריך למקד את שתי נקודות מרכזיות שנאמרו עכשיו, שקיפות של נתונים, ושקיפות של דיונים, ושמיעה של דעות אחרות. אני יכול להעיד על זה, שאנחנו במשך חודשים, מבקשים להופיע בפני ועדת הקורונה, או לפני ועדת המומחים, ולא נתנו לנו. עדיין לא נותנים. מדהים, מדהים, פשוט מדהים. איתי, תעלה עוד שאלה.
שאלה מאיתי, איתי מעלה שאלה מאיתי, מה הסיכון המשוער של אדם מחוסן בכל קבוצת גיל לחלות קשה או למות מקורונה ביחס למחלות אחרות, שפעת וכולי? האם הסיכון הזה, אם קיים, מצדיק התייחסות מיוחדת או יוצאת דופן לסארס-קוב-2 ביחס לשאר הנגיפים? צבי, אתה רוצה להתחיל? אני לא יודע לתת לך עכשיו מספר, יש מספרים יפים מאוד בקשר שמראים שההגנה על קבוצות הסיכון היא משמעותית, אפילו אתם יודעים, אם ראיתם אתמול חדשות 12, אפילו בישראל הראו את הדבר הזה, שאכן התמותה והתחלואה של הקבוצות האלה, או של המחוסנים, ומזה נובע של המבוגרים, היא משמעותית קטנה יותר. עכשיו, אני לא רוצה לעשות עכשיו תיאוריות בוודאי לא מפחידות לגבי ייחודה של הקורונה. אני דווקא חושב שבניגוד אולי למה שחשבתי קודם, שהקורונה זה לא שפעת או לא שפעת רגילה, ומצד שני היא לא איזה קטסטרופה. והדבר אולי החשוב ביותר שכל הזמן צריך לומר אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואמנון לשמחתי אמר את זה אתמול, המחלה הזאת יש לה בהחלט סיכון דיפרנציאלי. תסביר מה הכוונה לא דיפרנציאלי. להם, רוב האוכלוסייה לא מסוכן, ויש הגדרה ברורה, מגיל 70 ומעלה או מגיל 65 ומעלה, זה לא חשוב, וגורמי סיכון, על זאת האוכלוסייה שעליה צריך להתרכז. ולמעשה מזה נובע כל השיגעון שאנחנו רואים, שהוא לא מוצדק, שבו מסתכלים על הכל, כאילו זה הכל אותו דבר, שזה מחלה של מבוגרים. וזה לא נכון. הלוא בעצם אפשר היה לחזור, כשאני אומר לחזור לחיים נורמליים, נכון, זה לא מסוכן, אם אתה זורק פחד, אז אתה תקבל את התוצאה שכולם חושבים שהם ימותו מחר. זה לא. אני רוצה לשאול אתכם שתי שאלות בעניין. רגע, אני רוצה להרחיב בזה, יניב. אשר, קדימה. בהמשך למה שאמרנו קודם, המצאנו פה עוד שוב מדע חדש, בכל המחלות, בכל מה שאתה, הייעוצים שמגיע חולה לרופא, אתה מנהל סיכונים. אתה אומר לו, זאת המחלה, אלה הסיכונים שלך. זה הטיפול, זה הסיכונים שלו. רגע, אבל מה הם אומרים לך? מה הם מתיחים בך? הם אומרים לך שיש פה פצצה מתקתקת, אתה רואה את ה... הם אומרים לך שבעוד חודש ימים מערכת הבריאות תקרוס. אז כמה פעמים אפשר להגיד את זה? אם בסגר הראשון טעינו ולא עזר, שני לא עזר, לדבר השלישי, הרביעי, החמישי, אבל אני אומר שוב, תמיד ניהלנו סיכונים. משום מה בקורונה איבדנו את הניהול סיכונים. זאת אומרת, כל רופא צריך לנהל סיכונים, בטח הממשלה צריכה לנהל סיכונים. אסור שהתרופה תהיה יותר גרועה מהמחלה. זה למדנו בכל מקום. פרימום נונוצ'ר, קודם כל אל תזיק. כשאתה אומר תרופה, אתה מתכוון לסגר, אתה מתכוון להגבלות, רגע, תחשוב רגע, עכשיו בוא נעשה איזושהי סימולציה. הרי מה עשינו שנה שעברה? בדרך כלל בכל המחלות, אתה יודע, מספרו לנו הסבתות, שהייתה מחלת ילדים, היו לוקחים את הילדים להידבק כדי להתחסן, כן? אז בואו נגיד, אני לא יודע מה הקורונה, לא יודע מה הסיכון להידבק, מה הסיכונים, אני לא אקח אותך להידבק. בטח אני לא אסגור את בתי הספר, אני בטח לא אסגור אותך בתוך הבית, אני בטח לא אשים את הילדים יחד עם הקשישים באותו בית, שידביקו דווקא את הקבוצה בסיכונים, ותתן להם להמשיך, בטח לא אסור לך ללכת לים, או לשלוח 4 מג"בניקים שירוצו אחרי הגלשן, או לרוץ עם אופנועים משטרה אחרי כל מי שרץ בפארק. זה הפוך מכל מה שעשינו, תמיד אמרנו, תחזקו את הבריאות, תחזקו את הנשמה, תחזקו את הגוף, הוא כבר ידע להתמודד עם המחלות. פה ההפך, אני אומר לך, אני לא חרד לקורונה, הקורונה כבר תעבור, אני חרד לווירוס הבא. הווירוס הבא שיבוא ימצא אותנו הרבה יותר מוחלשים, מערכת האימונית שלנו הרבה יותר מוחלשת ממה שעכשיו, ואיך להתמודד עם זה. פה ימצאנו מדע חדש, שאלת מה הסיכון? כן, צריך, הסיכון הוא שונה לכל גיל. גם עכשיו, איך אנחנו מתמקדים... כמו שצבי אומר, זה מחלה של מבוגרים. כמה שעות אנחנו משקיעים עכשיו במה הסיכון בפתיחת בתי הספר? דרך אגב, הייתי שואל שאלה אחרת, מה הסיכון באי פתיחת בתי הספר? מה הולך להיות? כמה שנות חיים נאבד, כמה תל"ג נאבד, כמה דיכאונות, כמה התאבדויות, כמה קשיים חברתיים. במקום זה בואו נתרכז בתי אבות. איך פתאום יש לנו עכשיו 120 בתי אבות שיש להם התפרצות? איך יכול להיות?
היינו משקיעים, על פיק מהאנרגיה שאנחנו משקיעים בילדים, היינו משקיעים באמת בקבוצת הסיכון. המחלה הזאת מאופיינת, ראינו את זה כבר בימים הראשונים, מאופיינת בזה שהיא מסוכנת לקשישים, להבדיל דרך אגב משפעת שמסוכנת גם לילדים, פה היא מסוכנת לקשישים, ובילדים אנחנו לא רואים, אנחנו רואים שהיום תחלואה, זה לא תחלואה, אנחנו רואים ילדים שנדבקים, היום יש מאמר בידיעות שישראל תזמנו, שאני לא יודע למה ההיסטריה הזאת, הנה תראו כמה ילדים נדבקו, כמה ילדים חלו, הם לא חלו, הם נדבקו, כמה מהם קרה להם משהו, כמה מהם הגיעו אושפזו, כמה מהם הגיעו טיפול נמרץ, כמה מהם מתו, זירו. יש נתונים מישראל, יש נתונים מישראל, מאמר של מיקי שטיין שהתפרסם לפני חודש, בין מרץ 2020 למרץ 2021, 1,007 ילדים בלבד בכל ישראל פנו לחדר המיון, בסך הכל כ-548 הושפזו, 0 תמותה, 48 היו במצב קשה, מספרים מאנגליה, על קרוב ל500,000 ילדים שנדבקו לאורך הפנדמיה, 25 ילדים נפטרו, מתוכם 19 היו להם מחלות קשות שממילא היו גורמות למותם בטרם עת. אלה המספרים לגבי ילדים. אני מציע לתת גם לאמנון לדבר. כן אמנון. כן אמנון. יש דבר אחד שכן חייבים להגיד, אם מסתכלים על נתוני משרד הבריאות, ואני מציע לכל אדם מעת לעת, לא יום יום, לפתוח את הלוח בקרה של משרד הבריאות, ומסתכלים על החולים... איך מוצאים את זה? מוצאים את זה באתר של משרד הבריאות? כן, לוח בקרה קורונה עולה מיידית, רואים שבאנשים מעל גיל 60, ההבדל בין מי שמחוסן ללא מחוסן בסיכוי להיות חולה קשה, הלא מחוסנים פי 5.5 יותר סיכון, כאשר לא רק זה, אלא בני 60 ומעלה, וזה היה אפשר לטייב את זה ולקרוא לזה 70 ומעלה, והיו מספרים עוד יותר. כמו שצבי אומר, כן. למעלה מפי 50 סיכוי להיות חולים קשה, מאשר הצעירים מהם, יחסית לגודלי האוכלוסייה של כל דבר. זאת אומרת, זה מה שצבי אומר, זה מחלה דיפרנציאלית, צריך לטפל רק באוכלוסיית הסיכון. אבל יש מה שאומר את זה. יש עוד מסר אחד שאני חושב שחייב לצאת, בכל אופן. לא שומעים אותך. יש עוד מסר אחד שחייב לצאת, והוא אנשים מבוגרים, מעל גיל 60 או עם מחלות נלוות, את שני החיסונים הראשונים, בעוד שאנחנו לא יודעים מה התשובה על השלישי, שני החיסונים הראשונים צריכים לקחת, ומי שלא לקח מעמיד את עצמו בסיכון, שלא יצא פה רק, לזה אנחנו לא מסכימים ולזה לא מסכימים, אנחנו... לא, תגיד את הדברים, אנחנו אומרים אמת, תגיד את הדברים. מסכימים וחושבים שאותם אנשים בגיל המבוגר שלא התחסנו בשני החיסונים הראשונים מעמידים את עצמם בסיכון. אגב, אני לא חושב שמעמידים את סביבתם בסיכון, מעמידים את עצמם בסיכון. אנשים מעל גיל 60, זה מה שאתה אומר. כן. אני רוצה לשאול אתכם על משהו שהעירו לי בפעם הקודמת שלא דיברנו עליו בהרחבה, אני רוצה לשאול את כולכם על התו הירוק. בעיקר עכשיו כששרון אלרועי פרייס אומרת שאין לזה שום ערך, אבל זה מתחבר למה ששושי אמרה. אלה זמנים שאנחנו נבחנים בפגיעה בזכויות אדם שלא לצורך, זה לא עוזר לניהול בריאות הציבור. ועדיין אנחנו שומעים תו ירוק, תו סגול, יש אפילו קולות שאומרים עכשיו להחזיר את התו הסגול, להחזיר את המסכות בחוץ, לא רק להתקהלויות, להחזיר את המסכות בחוץ לכולם. שושי, מה את אומרת על זה? על התו הירוק? כן. תראה, המחוסנים, אנחנו התוודענו לזה בעת האחרונה, שהמחוסנים נושאים עומס ויראלי, כמו כאלה שהם סימפטומטיים והם לא מחוסנים. זאת אומרת, המסקנה למטה היא שמחוסנים יכולים, אוקיי, שהמחוסנים נדבקים ומדביקים. זאת אומרת, הם מוגנים מפני מחלה קשה, אבל הם לא יביאו אותנו למה שנקרא, והייתה מלחמה גדולה על זה, חיסון מה שנקרא חיסון עדר, כי חיסון שלא מונע הדבקה לא יאפשר חיסון עדר. אז התו הירוק הוא בעצם, זאת אומרת, זה בעצם צורה של לחץ, של הממשלה, אנשים, אוקיי, you said it, של לחץ להביא אנשים להתחסן. עכשיו, אני כמו אמנון חושבת שאנשים שהם בסיכון צריכים להתחסן, כי הם צריכים להגן על עצמם. מעל גיל 60, עם מחלות רקע, אנשים שבריריים צריכים להתחסן כי הם מגינים על עצמם.
אנשים אחרים שלא רוצים להתחסן, שהם חוששים להתחסן, שלא יכולים להתחסן בגלל כל מיני סיבות אחרות, אם הם אנשים צעירים, אנחנו לא יכולים לכפות את זה עליהם, וכל ההסתה הזאת, שהיא הסתה באמת בוטה ופוגענית, וגם הסתה מסוכנת, אני חושבת, אני אגיד את זה מאוד בזהירות, אני לא חושבת שלהסתה הזאת יש הצדקה מדעית, זאת אומרת, אני חושבת שאם אנחנו לדוגמה מסתכלים על מדינות אחרות, אנחנו לא נצליח בעזרת חיסון של כל האוכלוסייה, למנוע בעצם את הגל הבא, זאת אומרת אם אנחנו מסתכלים על איסלנד ואנחנו מסתכלים על מלטה, 90% מהאנשים שם מחוסנים, ובכל זאת הם חווים גל, זאת אומרת שהנושא הזה של התו הירוק... זאת אומרת, גם במדינות שיש 90% אחוזי התחסנות, עדיין מדביקים אחד את השני, אין חיסון עדר. אין חיסון עדר והם עדיין מדביקים אחד את השני. אבל הם מתים פחות, כן. הם מתים פחות, גם אנחנו, כן. החיסון יעיל נגד מחלה קשה, ברור. איתן תוסיף. אני רוצה להוסיף. החיסון יעיל כנגד מחלה קשה, וזה מה שכולנו אומרים, ולכן אנחנו רואים לכל אותם אנשים אתה אומר את אותו דבר, שאי אפשר להגיע לחיסון עדר. אי אפשר למנוע את ההדבקה, ולכן המודל שהציע מי שהיה מנכ"ל משרד הבריאות, מודל אפס הדבקה, הוא מודל לא ריאלי, לא בישראל ולא בעולם, ולא עם הווירוס הזה. אולי בווירוסים אחרים, אני לא יודע. בווירוס הזה, מודל אפס הדבקה, לא היה, לא הווה ולא יהיה, וצריכים להפנים את זה. וכאשר אתה כותב בקשת מחקר, או כאשר אתה מנסה לנמק איזשהו היגיון, לפעולות שלך כמדען או כרופא, אתה צריך שיהיה לך endpoint. מה המטרה של התו הירוק? האם התו הירוק נועד למנוע הדבקה? בפרספקטיבה הזאת לא הצליח. האם התו הירוק הוא אמצעי לגיטימי ללחוץ על אנשים כדי שיתחסנו? הוכח כלא יעיל. בואו תחשבו מחוץ לקופסה. לא, אבל זה מתחבר גם למה שאשר אמר ומה ששושי אמרה, זה פגיעה בזכויות יצירת מדע חדש, שפוליטיקאים מחליטים, כי תו ירוק הוא עניין רפואי, הוא לא עניין פוליטי. אמור להיות עניין רפואי. אני רוצה להוסיף משהו. רגע, תן לצליב אחרי זה אשר. תראה, מעבר לעובדה שאני חתום בין חבריי על הפנייה לבג"ץ, נגד התו הירוק, ומהסיבות שנאמרו, ואני לא... כן, אנחנו נזכיר, יש עתירה שמונחת בפני בג"ץ, בעוד כמה ימים המדינה צריכה לתת את עמדתה. אז בשני דברים עיקריים, אחד, ברור לגמרי שהתו הירוק לא יגן מהדבקה מהסיבות שנמנו, והנושא של זכויות האזרח, אני חייב לומר אותו כמי שחווה את זה כל כך הרבה שנים בסיפור של האיידס. אי אפשר לשכוח מה היה המשמעות ומה קרה בעצם בזכות ארגונים של אקטיביים, פרו-אקטיביים כמוכם. והסיבה שעמדה מאחורי זה היא לא חס וחלילה במקרה הזה, אנחנו בעד חיסון, אבל הרדיפה של האנשים, ואני חווה את זה, עכשיו פונים אליי כל מיני אנשים שאני שומע סיפורים מזעזעים ממקומות עבודה, ממקומות שבעצם רודפים אותם, הופכים אותם למוקצים, ואני חושב שזה פשוט... אנשים לא מחוסנים, כן. לא ראויה ולא נכונה. כן, אשר. שוב מדע חדש, כן? אז אני לא אחזור... אנחנו מדברים על התו הירוק. א', תהיו עקביים. אם אמרנו שאנחנו רוצים שתהיו שקופים, אז גם תהיו עקביים. אתה כל הזמן אומרים שאם שמים מסכה, אני שם מסכה ואתה שם מסכה, אנחנו מוגנים 98%. אתה אומר שאם אני לוקח חיסון ראשון, חיסון שני, אני מגדיל את זה ב-98 כפול 95%. אז אני כבר מוגן, אז למה אתה מפחד ממי שלא מחוסן? אז 2, אתה רואה שזה גם, היום מה תעשה תו ירוק, תשים רק מחוסנים, ואתה רואה שמחוסנים מדביקים, אז אין היגיון. רפואה, אין היגיון. יש פה רק עניין של לחץ. עכשיו השאלה אם הלחץ הזה, להתחסן, או לאבד מקום עבודה, להתחסן או לא ללכת להצגה, להתחסן או לא לנסוע לחו"ל, להתחסן או לא להתכנס למלון, שווה את מה שלא עשינו אף פעם, הנושא של התיוג. ומי שלא מבין מה זה תיוג, שיקרא היום את הפוסט שנילי לרנר כתבה, הנושא של האיידס בקליפורניה, היא כתבה את זה לניצן הורוביץ. אתם זוכרים... תתמצת את זה, מי שלא קרא... תארו לכם שב-86, בסן פרנסיסקו, היינו, ואז הייתה ההיסטריה סביב האיידס,
מה שצבי הזכיר, כן. מה שאמרנו, אסור להתחבק, זה מופץ ברסיסים, זה מופץ במגע, אל תלך איפה שיש הומוסקסואל, היינו שמים אותם בהסגר, היינו שמים אותם במחנות, היינו שמים אותם מחוץ לעיר, היינו לא לוקחים מהם דם, ואתם זוכרים את הכל, בכלל לא אוכלים איתם אותה צלחת, תארו לכם שהיינו עושים את זה אז כולם הזדעקו בכל הארגונים, מה קרה, מה ההבדל? מה ההבדל? מה הסיכון הגדול, מה המצאנו פה בקורונה ששווה את כל נושא של תיוג, אנחנו, עם היהודי נתייג אנשים, אנחנו נסמן מי מחוסן מי לא מחוסן, יש לי חברים טובים מאוד שעכשיו בשבת נפגשים למסיבת פרידה למישהו שנוסע לארצות הברית, שאלו אותי אתה מחוסן חיסון שלישי, לא ראשון שני, אם לא אנחנו מעדיפים שלא תבוא, למה הגענו? לאבד חברויות, לאבד שכנים, לתייג ילדים, בתוך בתי הספר, עכשיו נגיד כן תבוא למסיבה, לא תבוא למסיבה, לשם מה? אם הייתי אומר, טוב, אני באמת יש פה איזו מגפה נוראית, איזה צרת, איך היינו שמים את הצרת בפתח שער יפו? היינו מבודדים אותם מחוץ למחנה? מה קרה לנו? אנחנו במאה... טקסט מדהים, אשר. פרופסור אשר אלחייני, טקסט מדהים. אני רוצה לסכם את השידור הזה, אנחנו נעשה לשידור הזה המשך, כי יש עוד הרבה מאוד שאלות, אנחנו נשאל את הכל, אנחנו פשוט שעה באוויר, וזה קצת ארוך לחלק מהצופים שלנו, אני רוצה לסכם את זה במה שעכשיו עומד על הפרק. אני רוצה לסכם את השידור הזה ולשמוע מכל אחד ואחד מכם. לו אתם הייתם יושבים בחדר הדיונים שמייעץ לראש הממשלה, במצב הנתונים היום, האם הייתם תומכים בסגר ב6 בספטמבר או לא? האם הייתם תומכים בפתיחת מערכת הלימודים ב1 בספטמבר או לא? שושי תתחילי. שושי, קדימה. אני התחלתי. אתה התחלת, קדימה. התשובה לגבי הסגר היא תשובה קצרה, יש תשובה קצרה ותשובה ארוכה. התשובה הקצרה היא לא, התשובה הארוכה היא בוודאי שלא. לגבי מערכת החינוך, גם כאן יש שתי תשובות, הקצרה היא כן, והתשובה היא בוודאי שכן, צריך לפתוח את מערכת החינוך כמות שהיא, כי כמו שאמרנו כבר לכל אורך הדרך, הילדים אינם קבוצת סיכון, רוב הילדים אגב שנדבקו בגלים הקודמים, 85% מהם נדבקו בבתי הספר, ולכן אני אומר, יש חשיבות אדירה לשמירה על מערכת החינוך פתוחה, מהרבה מאוד טעמים ולא ניכנס אליהם, ולכן לא לסגר, כן לפתיחה בראשון. כשאתה אומר לא לסגר, אתה גם כופר בעמדה שאומרת מערכת הבריאות לקראת קריסה. זאת שאלה אחרת. לא דיברנו עליה. לא דיברנו עליה. אז דבר עליה. כרגע מערכת הבריאות רחוקה מקריסה, רחוקה מאוד מקריסה, ויש עוד דרכים למנוע את קריסת מערכת הבריאות, למשל להאיץ את התוכנית של אשפוז ביתי, היא תוכנית שקיימת, היא תוכנית מאושרת, יש כבר את הגיידליינס, היא עולה 4 מיליארד שקלים, ואפשר להפעיל אותה בתוך שבועות ספורים. ואני אומר שמערכת הבריאות בקריסה, כבר הרבה שנים, לא בגלל הקורונה. מערכת הבריאות קורסת, הצוותים שחוקים, הצוותים עובדים קשה, אנחנו לא מכבדים את כבוד האדם שמשקיעים מישהו בפרוזדור, אבל זה לא בגלל הקורונה, מערכת הבריאות קורסת, אז תטפלו בה כבר, 20 שנה אתם צריכים לטפל בה, מה חיכיתם? ואם מערכת הבריאות קורסת, למה שנתיים אנחנו לא מחזקים אותה? ואם טיפול בית יכול לשחרר 20-30% מהאשפוזים, למה 25 שנה אנחנו לא מטפלים בזה? פרופסור אשר אלחייני, לפני שאנחנו נפרדים ממך, אתה בעד סגר, אתה בעד פתיחת מערכת החינוך? אמרתי ניהול סיכונים, נכון? כן. הסגר הורג יותר מהקורונה. מכל הבחינות. הסגר, אמרתי את זה לפני 1.5 שנה, ואני אומר את זה עכשיו, הסגר יהרוג יותר מהקורונה, אנחנו יודעים שהסגר. המתים שמתים מדיכאון, מחוסר חינוך, מחוסר חברתיות, מחוסר ספורט, ומזה שאתה סוגר אנשים בבתים, מאבטלה. סגר זה אבטלה. שוב אנחנו נפיל עסקים. המובטלים מתים יותר. סגר מביא לירידה קוגניטיבית של הקשישים. ירידה קוגניטיבית מגדילה, עולה באיזה 30% הירידה הזאת, ומקטינה תוחלת החיים. הסגרים יהרגו יותר. אז כמו שאמר איתן, סגר בוודאי לא הראשון, לא השני, ובטח לא השלישי והרביעי והחמישי, ומערכת החינוך צריכה להיות פתוחה, וזה מאוד עצוב, שעם הספר סגר את בתי הספר מספר הימים הכי גדול בעולם המערבי. הכי גדול בעולם. ועם שבץ מדינה מפגרת, סגר חודש, אנחנו סגרנו שנה. פרופסור שושי אלטוביה, עכשיו התור שלך.
אז מאחר ואני יודעת מה תהיה התשובה של כולם, אז אני לא אחזור על זה, אני רוצה... לא, תחזרי על זה, שושי זה חשוב, את פרופסורית, את מדענית, את בחירה, הקולות האלה חייבים להישמע, הם לא מתביישים באולפנים, שכל הפאנל ידבר על סגר, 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 תחזרי על זה. אוקיי, בתנאי שאתה נותן לי משפט אחד להגיד על מה באמת כואב לי. סגר כמובן שלא, כי סגר זה רק דחייה, ואנחנו לא מגיעים לפתרון מכל הסיבות שאמרנו, כמו שאיתן אמר, בוודאי שלא. אני לא ראיתי, אף אחד לא מעלה על דעתו, למשל כל חורף לשים את האוכלוסייה בסגר חודש ימים, כדי למנוע את הקריסה של המחלקות הפנימיות בגלל שפעת או וירוסים נשימתיים אחרים. זאת אומרת, סגר בוודאי שלא. חינוך בוודאי שכן. אנחנו חייבים לשמור על הילדים שלנו, לפתוח. חייבים לשמור על הילדים שלנו, הם העתיד שלנו, הם משלמים את המחיר הכי גבוה, ואנחנו ביקשנו מהם לשלם את המחיר הזה, וזה לא מוצדק, וזה לא בסדר, וגם אנחנו וגם הם נשלם על זה מחיר. אבל אני רוצה, וזה החצי דקה מה שרצית להגיד עכשיו. מה שכואב לי מאוד בתוך כל המערכת הזאת בעת האחרונה, זה העניין של ההסתה. ההסתה זה כמו שצבי אמר, ההסתה כנגד אנשים... גם מאשר אמר את זה, נכון. נכון, זה אחד הכאבים הכי גדולים. אני חושבת שמדינת ישראל הידרדרה למקומות שאנחנו לא היינו רוצים להיות בהם, אנחנו לא רצינו מעולם להיות בהם, ואנחנו לא רוצים להיות בהם. ואני חושבת שמי שהיום, ולא רק זה, זאת אומרת, לא רק מבחינה אתית, גם אין לזה הצדקה מדעית. אם אנחנו מסתכלים על המדע, אין להסתה הזאת הצדקה מדעית. אני חושבת שבסופו של יום, כשנגיע ליום הזה, אף אחד מהאנשים שהיום מסית בצורה בוטה, באיומים מזעזעים, בתמיכה של כל מיני בכירים, יוכל להגיד, בסוף אמת דיברתי, כי זה לא ככה. טוב שהתעקש להגיד את הדברים האלה, אל תרדי עוד משידור, כי אני רוצה להגיד לכולכם משהו בסוף. פרופסור אמנון להד, סיכום שלך ותשובה מהירה לשתי השאלות. בעד סגר, נגד סגר, בעד פתיחת מערכת החינוך, נגד פתיחת מערכת החינוך. אז כל דבר זה מה התועלת ומה הנזק. בסגר התשובה היא פשוטה, אין תועלת, ויש לנו על זה מידע מן העולם. וגם מישראל. גם מישראל משווים את בריטניה בזמן שהיה בסגר לשוודיה, שכולנו אוהבים להסביר כמה הם ניהלו לא נכון, ואני לא בטוח שזה המקרה. בתקופה שהיא הייתה פתוחה, בריטניה הייתה סגורה, אין הבדל בגרפים. השוואות בגרפים של תחלואה בין קליפורניה למדינות, לסטייט אמריקאיות שכן פתחו את הכל, קליפורניה הייתה סגורה כמו טקסס וכמו פלורידה, אין הבדל בגרפים. הסגר לא עובד. סגר עובד רק במקום אחד, הוא עובד לפוליטיקאים כי כאילו עשינו משהו, הלכנו עם כל הכוח, צעקנו חזק, ירינו באוויר ועשינו פנטזיה, אבל לא עשינו שום תועלת. נזק אדיר. אני רוצה להוסיף לנזק את הירידה של הרפואה המונעת. אנשים לא מבצעים ממוגרפיה, דם סמוי, מעקבי סוכרת, מעקבי לחץ דם, זה הורג יותר מאשר אני חושב, בתקופה ארוכה, על פני שנים, יותר מאשר... בבת עיניך הילדים שבהם אתה מטפל, לימודים לפתוח... הילדים שוב, נזק מול תועלת. הנזק לילדים הוא קטן, אולי לא בכלל לא עד קטן, מהדבקות. הנזק לחברה הוא אפסי, גם אם יש הדבקות מילדים הם מעטות יחסית, הנזק לילדים הם הנפגעים העיקריים של המגפה הזאת, הם איבדו שנה של לימודים למעשה, בממוצע מנתוני עולם זה שווה לאיבוד תוחלת חיים של שנה וחצי, וגם אם נצמצם את זה ונצליח שזה יהיה רק חצי שנה או שליש שנה על כל 2 מיליון תלמידים, הפסדנו הרבה יותר שנות חיים מאשר מה שהשגנו עד היום. ואחרי זה, אל תברח. עוד שושי אמרה, אני אוסיף בכל אופן. תוסיף, חשוב לדבר על זה. אם באמת אנחנו חפצים להקטין את התחלואה בארץ, יש עוד גורם אחד שמשום מה נעלם מהשיח הציבורי. בין הירדן לים יש יחידה אפידמיולוגית אחת. אם לא נדאג שבשטחים, בפלסטין, ביהודה ושומרון, לא משנה איך נקרא לזה,
לא חשוב אם נגיע מן השמאל או מן הימין, אבל אם לא נדאג ששם יהיו מחוסנים, זה יזלוג אלינו, כן, כיום רק 9% מהפלסטינאים בגדה מחוסנים בחיסון מלא, וזה גם אחריותנו. נראה מדהימה. טוב, חכה, אל תברח, צבי, בוא תסכם, ואז אני רוצה להגיד לכולכם משהו. כן, אז אני חושב שכולכם קיבלתם את הפוסט שהופיע גם בזמן ישראל, ובגדול זה הסיכום שלי. אפשר וצריך לחיות עם הקורונה. וכל הדברים שנאמרו נגד סגר, לחזור לחיים נורמליים, לשנות את המדיניות של צירה בכל מחיר של ההדבקה, בגלל שזה לא מחזיק מים, ומבזבזים על זה הון עתק, להתרכז באוכלוסיית הסיכון, לעודד את החיסון, ובסך הכל לעשות הכל כדי לחזור לחיים נורמליים. אבל השורה התחתונה, אנחנו צריכים לא להרפות מהכל הזה, ולהגיע בסוף לשנות את המדיניות. איתי, שים על המסך את כולם, אני רוצה לסכם את השידור, אבל אני רוצה שיראו את כולם על המסך רגע, תשים את כולם בתוך הכברת, שיראו את כל שים, אני רוצה לראות את זה. יפה, אותי הכי פחות חשוב שיראו את כולם. תראו, אני רוצה לסכם את השידור המדהים הזה, אנחנו נעשה לו המשך, הנה פה ברחו לך שניים, תעלה את זה מחדש, במקום הגרפים, אני רוצה לסכם את השידור הזה שאנחנו נעשה לו המשך, אבל אני רוצה להגיד משהו לשלושה אנשים שאני מיודד איתם, מכיר אותם, ואני יודע שהם עוקבים אחרי השידור הזה, לא בשידור חי, אבל הם עוקבים אחריו. אני רוצה להגיד לראש הממשלה נפתלי בנט, לאבי וייס וגיא סודרי, עורכי המהדורה הכי חשובה בישראל, הם עורכים ראשיים של ערוץ 12, אני רוצה להגיד לשלושתכם, העובדה שהמומחים האלה שאנחנו מראיינים אותם כאן בפייסבוק, פרופסור שושי אלטוביה, פרופסור איתן פרידמן, פרופסור אמנון להד, פרופסור צבי בנטוביץ', פרופסור אשר אלחיאני, העובדה שחמשת המומחים האלה ועוד אחרים לא מופיעים אצלך ראש הממשלה בדיונים, ומאתגרים את מומחי משרד הבריאות שחוזרים על אותו שיר ופזנון כבר שנה וחצי. סגר, מסכות בחוץ, סגר, מסכות בחוץ, סגר, מסכות בחוץ. אתה שאתה ראש ממשלה חדש, אתה לא קורא לחמישה האלה לשמוע את הסקנד אופיניון שלהם, הם מדענים ורופאים מהשורה הראשונה בישראל. העובדה שאתה, אבי וייס וגיא סודרי, עורכים ראשיים של המהדורה הכי חשובה בישראל, הכי נצפת בישראל, והכי ממסגרת את הדעה הציבורית. העובדה שהמומחים האלה לא יושבים אצלכם באולפן, ואתם כבר שנה וחצי מראיינים את אותם מומחים, אתם חלק מהקונספציה הזאת, שחס וחלילה, כמו שפרופסור אשר אלחיאני אמר, חס וחלילה, חס ושלום, הרבה אנשים פה במדינת ישראל הם בוגרי הקונספציה של יום כיפור. הגיע הזמן אחרי שנה וחצי לשנות את הקונספציה של הטיפול בקורונה, לתת לדם חדש, למומחים חדשים, לשבת סביב שולחן ההחלטות וההמלצות שלך ראש הממשלה, ושלכם אבי וייס וגיא סודרי באולפנים, ואני מאוד מקווה שלקריאה הזאת תהיה עד ברשתות החברתיות, והדבר הזה יקרה. אנחנו בהקדם האפשרי, בימים הקרובים אנחנו נעשה המשך לשידור הזה, כל מי שהשאלות שלו לא נשאלו, אנחנו נכניס אותם לשידור, אנחנו נכניס גם שאלות חדשות, ואנחנו נדווח על זה. בינתיים מה שאתם צריכים לעשות, כי לא כולם ראו את השידור החשוב הזה, יש לכם את הכפתור שתף, בסוף השידור הזה כל הקובץ יעלה, אנחנו נפיץ אותו גם בקובץ יוטיוב, פשוט תשתפו אותו בכל הכוח, זו לא סיסמה, כשאתם משתפים את זה בכל הכוח, כשאתם שולחים את זה בקבוצות הוואטסאפ שלכם, בטוויטר, בפייסבוק, בטיק טוק, באינסטגרם, בטלגרם, עוד אנשים רואים את השידור החשוב הזה, ואפשר להשפיע על הפוליטיקאים, כי הם מושפעים רק מדעת קהל. שיהיה לכם אחלה יום, אחלה שבוע, תודה לכולכם, תודה לכל הצופים שלנו, נתראה בקרוב מאוד. תודה רבה חברים, תודה רבה לכם, תודה רבה, שבוע טוב. שבוע טוב.